שלום. חוזרי א' צדי א', מה? צדי א'. כן, השאלה שהייתה היא איך ריבונו של עולם שהוא מופשט מתגלה בעולם הגשמי, איך ריבונו של עולם שהוא בלתי מוגבל מתגלה במוגבל. כל זה הקדמה, כל זה קשור לשאלה הכבדה, איך תיתכן נבואה, איך ריבונו של עולם שהוא מעל העולם וסוג אחר לגמרי מהעולם מתגלה בעולם. כי אין, אם אין נבואה, כל התורה נופלת, וכל השאלה של מלך הכוזר, מה הדרך הנכונה לעבוד את השם, נופלת. אף על פי שגם כאלה שלא האמינו בשם, שלא האמינו בנבואה, בכל זאת מצאו להם דרכים לעבוד את השם. איך מצאו? בשכל, בהיגיון. אמרו, אם יש לך מידות טובות, זה עבודת השם. אם אתה מתפלל אליו, זה עבודת השם. אם אתה לומד עליו דברים עליונים, זה עבודת השם. מה אפשר לעשות? לא האמינו בנבואה, האמינו בשם, האמינו שצריך לעבוד את השם, אבל אין נבואה. האלוהים לא מדבר אלינו, הוא לא יכול לדבר אלינו, לא ייתכן, אז המציאו. אבל כמובן, איזו המצאה שכלית, אפשר לפקפק. אולי ההוכחות שלך לא נכונות, אולי סתם אתה תורח לשווא. ולכן אנחנו אומרים שאנחנו יודעים איך לעבוד את השם, כי השם הודיע לנו בתורה. אבל איך אתה יודע שהתורה היא אמת? אז זה דיברנו הרבה. אבל מעיקרא דמילתא, אולי אין אפשרות שיהיה קשר של ריבונו של עולם עם העולם. יש שלוש שיטות. ריבונו של עולם הוא מעל העולם ואין לו קשר עם העולם. ריבונו של עולם הוא בעולם והוא העולם, הוא בעולם, הוא עולם. או הוא מחוץ לעולם ומתגלה בעולם. זה מה שאנחנו אומרים. היו שאמרו, הוא מחוץ לעולם ואין לו קשר. היינו בהתחלה, הפילוסוף. אין לו זמן, אין לו כוח, אין לו, זה לא מעניין אותו. יש שאמרו, הוא בעולם. כמו שאמר הפילוסוף שפינוזה, כמו שאומרים הרבה אנשים בימינו, האל זה העולם, זה היופי שבעולם, האל. או כמו שאומרים במזרח הרחוק, האלוהים שבי. האלוהים הוא דבר שיש בי, יש בך, יש בכולנו. אני צריך להקשיב לעצמי, האל מדבר מתוך שאני מקשיב לעצמי. ואיך אתה יודע? אולי סתם אתה מקשיב לעצמך. אבל מיליונים, מה זה מיליונים? מיליארדים
אומרים ככה במזרח הרחוק. שבריאים. מה זה האל מדבר מתוכי? איך אתה יודע שזה האל? אולי זה סתם אתה מדמיין? אני מרגיש, בסדר. ואנחנו אומרים, ריבונו שלם, הוא מחוץ לעולם, הוא לפני העולם, הוא מעל העולם, יחד עם זה, הוא מתגלה בעולם. בלועזית, הוא טרנסנדנטי מעל העולם, אימננטי, מתגלה בעולם. בנבואה, בהשגחה, בניסים, בתורה. התורה זה כמו הנבואה. זה יותר מהנבואה, אבל לפחות נבואה. ארבע דברים שהפילוסוף אריסטו חולק. ראינו בהתחלה, הפילוסוף. הוא לא מאמין בנבואה, אז הוא גם לא מאמין בתורה. הוא גם לא מאמין בהשגחה. הוא גם לא מאמין בניסים. ניסים זה השגחה כזאת מיוחד. אז כיוון שקשה לך להבין שהאל שהוא מעל העולם מתגלה בעולם, הבאתי לך הרבה דוגמאות, עשרת הדיברות ומכתב אלוקי וכל בקעיה. טוב, אמר הכוזרי, זה הסבר מספיק. הצלחת להסביר לי יפה שגם אל שהוא מעל העולם יכול להתגלות בעולם. אמר חבר, ואני גוזר, אני לא קובע סופית שהיה הדבר כמו שתיארת. הבאתי לך משלים, דוגמאות, אתה שואל על הנבואה, הבאתי לך דוגמאות, מקריאת ים סוף, כל מיני דברים. אבל זה יכול להיות אחרת. מה שאני נותן לך זה משלים והסברות, כדי לקרב אל הלב שלך דבר שנראה לך מלתי אפשרי. אבל יכול להיות שיש משלים והסברות אחרים. אולי היה בדרך יותר עמוקה ממה שאני מדמה. אני מסביר לך פשוט. אבל העולה מזה, אולי יש הסברים אחרים. אבל המסקנה שהתאמת אצל מי שראה המעמדות, קראת ים סוף, מתן תורה וכולו, שהדבר מת הבורא ללא אמצעי. לא תחבולות של בני אדם, אלא ניסים. היות שהם דומים להמצאה הראשונה בבריאה הראשונה. זה דומה לבריאת העולם. זה מין דברים כאלה יש מאין. יש בריאת העולם, יש העולם. העולם, בריאת העולם זה דבר ניסי. יהי אור, יהי זה, יהי זה, יהי זה. שבת, עכשיו הכל זורם בטבע. השם זורם ומזרים את כוחו בדרך הטבע. אז אתה יכול להתעקש, אני לא רואה. אבל בריאת העולם זה נס ניסי הניסים. יש מאין. אז יש בריאת העולם, יש העולם. אבל לפעמים השערים נפתחים. בעולם של בריאת העולם מתפרץ קצת בעולמים. כבואר במערל, גבורות השם הקדמה שנייה. יש עולם ניסי של בריאת העולם, יש עולם טבעי שלנו.
אבל לפעמים העולם הניסי בוקע כאן. ולכן ברור שזה ריבונו שלו. כי זה העולם הניסי. באופן כללי, העולם הוא לא ניסי, הוא טבעי. אבל לפעמים הוא ניסי. מתי כן, מתי לא. עכשיו, המהר"ל אומר בהקדמה השנייה של גבורות השם, לפי שיטת הרלב"ג, זה בשביל קטני אמונה. הם לא מאמינים בשם. אז הוא עושה נס, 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 מאמין בשם. המערה חולק עליו. לפי זה, איכות הניסים היא ירודה. לא. נס זה עולמים יותר עליונים, יותר נשגלים. ואנחנו קטנים. אבל לפעמים השם עושה לנו חסד, פותח שערי בשמיים. ואנחנו רואים ניסים. זה דומה, הניסים האלה ממש דומים לבריאת העולם. והושגה לנפשות אמונה, האמונה במצווה הכרוכה בהם. אז המצווה שקשורה לזה, האמנו. למשל מן, יורד, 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 מהשמיים. או קריאת ים סוף, מה הים נפקע? טוב, אז אני מאמין בפסח, עושה פסח, אני לא יכול לדחות את הדברים האלה, כן? זה לא קשור לזה שהקדוש ברוך הוא תמיד מחיה את העולם, זה לא... ש? שהקדוש ברוך הוא תמיד מחיה את העולם, נכון? זה לא... כן, אבל זה אני לא יכול להראות לך. מי שיתעקש, יכחיש. אז אנחנו אומרים, מה שהשם עושה נס מעל הטבע זה כדי לעזור לך להאמין שגם בתוך הטבע זה הוא, שגם מחדש וטובו כל טבע הסביבה הראשית זה הוא. הנס מעל הטבע לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הטבע יצא. אבל אני צריך פעם, פעמיים, שלוש נס מעל הטבע, שהכתובת ברורה, שאי אפשר להתרקם, יש חותמת אלוקית. עם האמונה שעולם מחודש. ברור. שיש הקדמה שהעולם נברא. ואז אני מראה לך דברים, הנה אתה רואה. זה דומה לבריאת העולם. ושהוא ככה בראו, כמו שאתם רואים שהוא המציא הלוחות והמן וזולתם ויסור מלב המאמין ספקות הפילוסופים ובעלי הקדמות. בעלי הקדמות זה אנשים שמאמינים שהעולם קדמון. תמיד תמיד היה עולם, לא בראשית דברי אלוקים. כי אתה רואה, איך אומרים, דוגמאות של בריאת העולם. מעין בריאת העולם. טוב, אמר הכוזרי, שים לב, הוא מחליף נושא. תוקף מכיוון אחר. שלא תדבק בך סלחנות בסיפור שברי עמך. כי אתה מספר לי קריאת ים סוף ועשרת הדיברות והלוחות. אתה נורא מתלהב מהנושא. אבל לפי שיטתך ותניח מרים המרי שלהם, המפורסמים אל המעמדות. חטו. חטו בחטא העגל. כי אני שמעתי שבתוך כך עשו להם עגל, ועבדו
מבעל ידי השם. תוך כדי מתן תורה וגילוי שמימי ניסי, עבדו את העגל. ולכן, נדמה לי שאתה מגזים לגבי עם ישראל. אז מה? מה זה קשור לנושא? הנושא, אתה שאלת אם הנבואה אמת או לא אמת. הנבואה אמת. אז התורה אמת. התורה אמת. אז לא אכפת לרע אם עם ישראל אמת או לא. ואם עם ישראל חוטא, אז מה? עם ישראל חוטא, וזה לא טוב. אני אמין בתורה ולא בעם ישראל. אז אני נוצרי. או אם עם ישראל הוא חוטא, אולי הכל זה סיפורים. אתה אומר מסורת, מסורת. מסורת של שקרנים, רחמאים, עובדי עבודה זרה. זה מחליף נושא, תוקף מצד אחר. כי הצינור של כל הדברים המופלאים זה עם ישראל. אבל אם הם פושעים, הכל נופל. כמו שקודם אמרנו, אם אין נבואה, הכל נופל. גם אם אין עם ישראל, הכל נופל. כי הם השליח. אמר החבר, חטא שירבו לגנותם עליו לגדולתם. בגדול הוא מי שחטא בספור. החטא הזה הוא לא חטא גדול, הוא חטא קטן. אם גויים היו עושים אותו, לא היה נחשב חטא בכלל. לנו זה חטא גדול בגלל מדרגתנו. זה לא כזה חמור. והחטאים הם נדירים. אשרי מי שיש לו טעויות נדירות. האם הסנהדרין יכול לטעות? כן, אפילו מביא קורבן. פר אלם של ציבור. נו, אז הסנהדרין יכול לטעות? וגם אני יכול לטעות, אז אני כמו הסנהדרין. לא. כי אתה חוטא כל יום 3,000 פעם, והסנהדרין טועים פעם כל 3,000 שנה. זה הכל. כן, אבל בעיקרון, מה זה זה בעיקרון? אין אדם צדיק בארץ. שיעשה טוב ויחטא. אז העם הזה, אז יש לו כמה חטאים בתורה. 1, 2, 3, 4, 5. אברים הם אחרים. הכל חטא אחד גדול, מראשית עד אחרית. והחטא הזה הוא לא כזה חמור. פעם ראיתי. אחרי מלחמת ששת הימים, הערבים היו די במשבר. הם עשו כנס באוניברסיטת אל-אזהר, על יד קהיר, האוניברסיטה המוסלמית הכי גדולה בעולם, לדון על הנושא המשמעות התיאולוגית של קום מדינת ישראל. שלושה כרכים, באנגלית. אין צורך לקרוא, כל הכרכים אומרים אותו דבר. מדינת ישראל קמה כדי להיעלם. טוב.
הכל מטורץ. כי זה מביך שהיא קמה בשטח דר אל אסלם, בשטח מוסלמי. היא קמה כדי להימחק. תודה על האיחול. כי עם ישראל, ביטוי בקוראן, זה הכלב של האנושות. אתם כלב. זה לא יעלה לדעת שהכלב של האנושות הוא יתפוס שפח, שטח ששייך לאסלאם הקדוש. כדי להלב. שם היה פרופסור אחד. אמר, באמת, עם ישראל זה כלב האנושות, והוכחה מהחומש עצמו. הם מודים על הסחורה הרכובה שלהם. תראה מה כתוב. חטא המרגלים, וחטא העגל, וחטא זה, וחטא המתעננים. אללה, עשה להם כל כך הרבה ניסים ונפלאות, ותראה איך הם מגיבים. אז זה הקושיה של הפרופסור המוסלמי, והתשובה פשוטה, נכון, אנחנו מודים שחטאנו, אבל תיקנו, עשינו תשובה, החומש ממשיך. זה לא שאתה קורא בתורה חטא העגל, הספר תורה קרוע, אין המשך. פרוגס. לא, הנה, ממשך. תיקנו כל החטאים. קורה שנופלים, מתקנים. אם זה קורה, כלומר, אם יש פה לכלוך, אתה מנקה, זה נקי. נבא, הרב, לתת שיעור. רגעי, בוא מנקה. אבל אתה לא יכול לנקות את המזבלה. בא הרב למזבלה, רגע, אני אנקה. מה אתה תנקה? זה הכל לכלוך אחד גדול. אין מה לנקות. אז השאלה, אם עם ישראל זה לכלוך אחד גדול, אין מה לנקות. או שזה עם נקי וטהור. מדי פעם הוא נכשל. כמו שאומר פה, עבודותיו ספורים. ואז אפשר לנקות. ממי אפשר? התלית הזה כל כך מלא זהה, אתה יכול לחבש אותו 20 פעם, זה נשאר פה שחור, אין מה לעשות. אמר הכוזרי, זה מקנאותך עיוורת לעמך. אתה מורעל. אז אתה רואה, אתה לא רואה את החסרונות של עמך. ואיזה חטא חמור מזה? חטא העגל. וזו מעלה תישאר אחרי זה. עובדים עבודה זרה? אתה אומר, זה דבר צדדי? זה דבר נורא ביום? עכשיו הוא ידבר על הנושא המרכזי של ספר הכוזרי, הסגולה הישראלית. שזה נושא שרבי יהודה לוי הוא מגדולי המבררים את העניין הזה. שזה בסיס הכל. וזה מתוך קושיה. חטא העגל. שזה חטא נורא. לא, דווקא דיברנו על זה. יום חמישי בלילה לפני כתיסה. שחטא העגל. זה במקום מקור אלוקי, מקור אנושי. ולמה לא מקור אלוקי? כי משה רבינו הלך ולא חוזר. אז צריך מקור אלוקי, אנושי. בשביל גויים, הלוואי, שהיו מקיימים את כל המוסריות שהיא ממקור אנושי, לא היו רוצרים
וגונבים. הרבה דברים. הלוואי מאנושי, היה עושה ממקור אנושי. בשבילו, זה גבוה. בשבילנו, זה קטסטרופה. זה מה שמסביר הרב קוק. אבל נראה מה שהוא מסביר. אמר החבר, המתן לי מעט, עד שיאמת אצלך גדולת העם. אני אתענה לשאלה שלך, על החטא העגל. זה יהיה בפסקה צדיבב. צדיבב, צדיזיין. צדיזיין, כי צדיבב זה הכוזר. אז אחר כך הוא יתרס עניין של חטא העגל. אבל קודם אני צריך להסביר לך מה זה עם ישראל. אחר כך תבין מה זה חטא העגל. טוב, תסביר. ודי לי לעד שהשם לקח לו לחלק ולאומה מבין אומות העולם. הרי השם בחר בעם הזה. אז הוא לא יודע מה הוא עושה. סתם לוקח עם. נו באמת. וכו לעניין האלוקי על כעלם. העניין האלוקי. ביטוי. מיוחד. של רב יהודה הלוי. יש משהו אלוקי בעם הזה. נשמה אלוקית. סגולה אלוקית, דיבור אלוקי, התגלות אלוקית. יש משהו אלוקי. ועבר העניין אלה שהם יהיו מהם נביאים. הנבואה, שכינה, שורה על המעשה. עד שיהיו כולם למעלת הדיבור. שמעו דיבור. שמעו דבר השם והר סיני. עם שלם. לא יחידים. אצל הגויים שטוענים שזכו לנבואה. עם שלם. ועבר עניין אל נשיהם. גם הנשים קיבלו מעלת הדיבור. והיו מהם נביאות, הרבה נביאות. חז"ל אומרים 60 ריבו נביאות, 60 ריבו נביאים. אין, כולם לא כתבו ספרים בתנ"ך, אבל היו הרבה. שאול פגש חבל נביאים, ועובדיה הנביא החביא במערה 50 נביאים ובמערה 50 נביאים. חול עניין האלוקי על כעלם, עד שיהיו כולם אל מעמת הדיבור, לשמוע דיבור. מתן, מתי? שם את הדיבור. מתן תורה. בעבר העניין, עיני שם והיו מהם נביאות, אחר שלא יכל העניין, כי אם באנשים יחידים מאז אדם הראשון. אל מי דיבר השם? אל אדם. אל חווה. אל קין. וכן הלאה, נוח.
פלג, ראו, מתושלח, בודדים. ופה זה עם שלם שזכה. נו באמת, אתה מבין מה זה נביא? ואתה חושב שנביא זה סתם. כל אומר דוד חטא, אינו אלא טועה. איך אתה יודע? חכמים אמרו, איך הם יודעים? מסורת, אבל איך זה מתבסס? כי הוא היה נביא, השם דיבר אליו. אתה יודע מה זה נביא, אתה יודע איזה קדושה, איזה טהרה. אתה יודע מה זה מזילת ישרים? קדושה. ואחר כך הוא לא מדבר על זה. רוח הקודש, ואחר כך נבואה. אז דוד המלך הוא היה נביא, והוא חטא עם אישה. אתה מטורף. אתה לא מבין מה זה נבואה. ובוא. זה המון, אלפים, מאות אלפים של נביאים שהיו בעם הזה. אבל יחד את העגל, בסדר, נסביר לך את הכל, אבל קודם תדע מי זה העם הזה. כי הנה האדם היה שלם לגמרי. האדם הראשון הוא היה שלם. בסוף הוא חטא, אבל לפני שהוא חטא, הוא היה שלם. כי אין מניעה משלמות מלאכה לעומת חכם. מי שברא אותו, זה לא אבא ואמא. זה ריבונו של עולם. לא היה לו אבא, לא היה לו אמא. אבא ואמא הם, יש להם חסרונות, אז גם מי שנולד יש חסרונות. אבל פה זה רק הקדוש ברוך הוא ברא. אז הוא ברא אותו שלם. הוא אומן חכם. כי הנה אדם היה שלם לגמרי. יכול. יכול. אומן. הקדוש ברוך הוא שהוא חכם והוא יכול. וחומר שבחרו לצורה אשר הצבא. הוא יכול לברום מי שהוא רוצה ממה שהוא רוצה, כמו האדם הראשון. שיהיה מאדמה, שיהיה מכל דבר. ולא יקבו מהכם ממזג זרע אב ודם האם. הזרע של האב ודם של האם, הם קובעים. אבל לא, לא יצא לקדוש ברוך הוא. זה רפואה ישנה. חשבו שאבא נותן זרע, כי זה רואים, הוא נותן זרע, מוציא זרע. האם לא ידעו שהיא מוציאה זרע, אבל יש לה ביצית. איך אתה יודע? צריך מיקרוסקופ. אין מיקרוסקופ. אז אם אין האמא ביצית, אז איך זה קורה? רק מהביצה שלה. אז איך זה דומה להם? היא תורמת דם. מבפנים? זה יודעים שהיא תורמת דם, הנה. חבל הטבו. מזרים הדם, דם, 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 וזה מגדל את התא הקטן מהתינוק. וזה גם, התינוק הוא סופח את התכונות שלהם דרך הדם. ורפואה ישנה לא נכונה, אבל אנחנו מבינים אותם. לפחות הוא יודע שזה מאבא ואמא. כי יש אנשים, עמים פראיים, חושבים שהילד הוא רק מאבא. ומה זה האמא? מחסן. ויש אומרים רק מהאמא. ומה זה אבא? כלום. מה כלום? הוא נתן זרע. לא קישרו, עברו 9 חודשים. הם לא יודעים לספור עד 270. יכולים לספור עד 3, 4. 1, 2, 3, הרבה. אז הוא רק מהאימא. אבל אתה רואה שהוא דומה לאבא. זה מיסטי.
פחות. הרפואה הישנה הזאת הוא מאבא ואמא. מהזרע של האבא, קטן, יודעים שיש זרע, רואים. רואים שאבא יש לו זרע. והאם תורמת דם, זה כמו שהם משקים. משקים עציץ, אבל לא עם מים, עם חומר טוב שמגדל, וזה הדם שלהם. רפואה ישנה. טוב, זה לא משנה לענייננו. רפואה ישנה, רפואה לא ישנה. העיקר שאצל אדם השפעת האבא, השפעת האמא, יש להם השפעה מכרעת בעיצוב אישיותו. אבל האדם הראשון, זה הקדוש ברוך הוא ברא. הוא ברא אותו איך שהוא רוצה. אז הוא היה שלם. טוב, מה זה קשור לעם ישראל? רגע, אחרי שאתה מודה, וגם לא השפעה האווירים והמימות והרצות. האדם הוא גם מושפע אקלימית. משתזב, כן, לא, לא יודע. ברור. הוא גדל עד גיל 20. יש השפעה, מה הוא אכל, איך הוא התנהג, מה זה ים איזה גביר, קר, חם. פה זה לא שייך. הוא היה שלם. והשכל, והוא אשר קיבל הנפש בשלמותה. הוא היה אדם שלם, והשכל בתחתית מה שאפשר לתאר אנשי. שיא השכל. והכוח האלוקי אחר השכל. כוח אלוקי, שכינה אלוקית, גילוי אלוקי, הכי שלם שיכול להיות, כי יש לו שכל הכי שלם. רצוני לומר, המעלה אשר בה ידבק באלוהים וברוחניים. הוא דבק בשם, אדם הראשון. הוא דבק במלאכים. וידע אמיתות בלי לימוד, מתוך הטבע העליון שלו, אלא במחשבה קלה. הוא כבר נקרא אצלנו בן אלוהים. והוא וכל מי שדומה לו מזרו בני אלוהים. צאצאיו. זאת אומרת, האדם הראשון הוא הסגולה, וצאצאיו הם הסגולה. הוא סגולה, סגולה שאין דומה לה, והבנים קצת פחות. קין חטא, אבל הבל כן. ושת כן. מוליד בנים רבים, ואולי מהם ראוי להיות במקום אדם, אלא הבל. הוא הוליד את קין, הוליד את הבל, אחר כך הוליד הרבה ילדים. ויולד כצלמו, כדמותו, הוליד הרבה הרבה. הדומה לאדם, שט. ולפי שהוא היה דומה לו, וכאשר ראו קין, אחיו מקינה על המעלה הזאת, ניתן לו תחתיו שט, הדומה לאדם. ויולד את שת כצלמו כדמותו. והיה לו סגולה בלב. הוא הבן העיקרי, שת. וזולתו, הבנים האחרים, כקליפות ופסולת. וסגולת שת, אנוש. וכך נמשך העניין עד נוח ביחידים שהיו לב. וכל הרשעים נשטפו במבול. ונותרו יחידים, יחידים, כמו נוח ואשתו וילדים. דומים לאדם ונקראים בני אלוהים. להם השלמות בתוואים ובתכונות, ואריכות הימים, רואים, חיו 900 שנה, 600 שנה, 669 שנים. דומים לאדם ונקראים בני אלוהים, להם השלמות בתכונות, ואריכות הימים, וחוכמות ויכולת, ובשנותיהם הוא המניין מאדם עד נוער. כי דיברנו קודם על התאריכים. יש לכם שיטה תאריכים, לדעת מה התאריך. כן, בוודאי יש לנו. בוודאי שיש לנו. ממדלת. יש אצלכם מניין שנים? כן, ודאי. ממזיין. 4,500.
ופירוטם מבואר מחיי אדם ושת ונוש עד נוער אחר כך עבר אברהם וכולו דבקותם אחרים קליפות לא דמו לעבוד ולא להתחבר בהם עניין אלוקי. אז הוא כבר הזכיר את זה בממזי הם היו סגולה מופלאה. ובשנותיהם הוא המניין מאדם עד נוח וכן מנוח עד אברהם. וכך הוא יסביר בהמשך שעם ישראל זה בעצם אדם הראשון. זה אדם הראשון בצורה של עם. ויש פרי פסולת, פרי פסולת, פרי תתמיינות, תתמיינות, תתמיינות. בודדים. עוד בודד, עוד בודד, עוד בודד, עד שבסוף 12 בני יעקב ו-60 נפש ועם שלם. עם שלם שיש לו סגולת אדם הראשון. כי מלך הכוזר אומר, מה, מה, יש סגולה, מה, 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 אתה גזעני, מה, מה. לא, לא גזעני. אבל אדם הראשון הוא מיוחד, אתה מודה. כי אין לו אבא, אין לו אמא, אין לו השפעת אקלים. הוא נולד בגיל 20, אדם הראשון. פה לא כתוב, חזר לא רואים בגיל 20. אבל אנחנו רואים בתורה, שהוא לא תינוק. מי אתה מדבר אל השם, רואה, צדד, וכו'. אז יש השתלשלות של המין האנושי. אדם הראשון, פרי קליפה, פרי קליפה, פרי קליפה. אבל זה בודדים, זה עצוב, אלפים, מיליונים של אנשים, יש בודד. רש"י מביא בסוף פרשת בראשית, כמו אדם שהוא לא יודע מה, מחפש זהב, הוא בודק וקובר בקף, ממיין, מסנן, טונות, טונות, טונות של אדמה בשביל למצוא. איזה פפיטה של זהב ששווה מיליונים ויהלומים, יהלומים מכרי יהלומים. אז מדי פעם יהלום, יהלום כדאי לו לקדוש ברוך הוא, 10 דורות מאדם עד נוח בשביל יהלום אחד, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו יהלום אחד אברהם אבינו. ככה הולכים יהלום, יהלום, יהלום עד שיש עם כולו יהלומים, כולו זר. הוא אומר חטא העגל, אני אענה לך, אבל קודם תדע מי זה עם ישראל, איך הוא נוסח הסגולה הישראלית, שזה הבסיס הגדול של ספר הכוזרי. אחר כך עוד גדולים, עיין ספר של הרב צודה, שיחות הרב צודה, סגולת ישראל. הוא מביא עוד גדול, עוד גדול, מנתח אחד אחרי השני, מצטט, מצטט, גדולי עולם אחד אחרי השני, איך הייתה אצלם סגולת ישראל. איך הם הסבירו סגולת ישראל. טוב, עד כאן המשך סגולת ישראל פעם הבאה.